רבותיי, כל זמן שאדם לא הפנים והבין שאשתו היא הדבר החשוב ביותר בעולם, כל זמן שאישה עדיין לא הבינה והפנימה שבעלה, הגבר שהקדוש ברוך הוא שלח לה מן השמיים לתקן את התיקון שלה בעולם בצורה הטובה ביותר, הוא הדבר החשוב ביותר בעולם, הם עדיין לא התחילו לתקן את התיקון שלהם בעולם. מתי מתחיל התיקון של האדם בעולם? אומר לנו רבי לוי יצחק שניאורסון, אבא של הרבי מלובביץ', דע, כי התיקון האמיתי של האדם בעולם הזה מתחיל בראש ובראשונה מול אשתו, והתיקון של האישה בעולם הזה מתחיל בראש ובראשונה מול בעלה. כל הדמיונות שיש מסביב, כל העבודות שלנו וכל האנשים שסובבים אותנו הם נפלאים והם מקסימים, אבל העבודה העיקרית שלנו צריכה לעשות אחד מול השני בזוגיות. ואומר רבי לוי יצחק שניאורסון, כשאיש ואישה חיים יחד באהבה וחיבה על פי התורה, רק אז הם מתחילים לתקן את התיקון האמיתי שלהם בעולם. ועל סמך זה אומר הרבי מלובביץ', זכותו תגן בעדנו אמן, שהיסוד הוא החשוב ביותר. כשרוצים לבנות בניין צריכים בראש ובראשונה להשקיע ביסוד, שהיסוד יציב, כשהיסוד איתן, שהיסוד חזק, אזי אחר כך מה יהיה רוחב הבית, מה יהיה גובה הבית, איך תראה הצורה הפנימית, העיצוב הפנימי של הבית, כל אלה הם משניים לעומת הדבר העיקרי החשוב ביותר, היסוד. גם בחיים הרוחניים שלנו, מה חשוב ברוחניות שלנו, מהו היסוד החשוב ביותר שעליו אנחנו צריכים לבנות את כל הבניין הרוחני שלנו? התורה והמצוות, כי הם אלה שעמדו במבחן הדורות. ולכן גבר ואישה שמתחתנים צריכים בראש ובראשונה לבנות את הבית שלהם על פי התורה והמצוות, ואם הם לא יודעים איך, שיעשו לעצמם רב, שנאמר עשה לך רב והסתלק מן הספק, כי לבד אי אפשר. מה הרב עושה? הרב מכוון, הרב מדריך, הרב נותן כלים כדי לגרום לבעל לעשות הכל שאשתו תהיה מאושרת, הרב נותן לאישה כלים כדי לעשות הכל שהבעל שלה יהיה מאושר. אם אנחנו נלמד להטיב אחד לשני, לעזור אחד לשני, לפרגן אחד לשני, ונבין שהפרגון צריך להיות בראש ובראשונה בבית, לא בחוץ, כל העזרה והחסד שאנחנו עושים בחוץ מתגמדים אל מול החסד והעזרה והפרגון שאנחנו צריכים לעשות בבית. כי כשאנחנו חיים באהבה ואחווה ושלום ורעות בינינו לבין עצמנו, כל דבר שאנחנו ניגע בו תהיה בו ברכה. שאיש ואישה חיים בשלום, בשמחה, בהרמוניה, אז העסקים שלהם יסגשגו. אמר להוריו הלבני מחוזה, הוקירו לנשייכו כי איך ותתעטרו, כבדו את הנשים שלכם, יהיה לכם עושר, תהיה לכם ברכה. הכלל הכי חשוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, איפה מתחיל? בבית. מי זה רעך קרוב אליך? זוהי רעייתך, אשתך יקרה ואשתך אהובה. אם היא בצער, כל החסדים שלך לא שווים, אם הבעל שלך בצער, כל התהילים שלך לא שווים. ולכן התיקון מתחיל איפה? בבית. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים שנבנה את הבית, את הבית שלנו על פי התורה והמצוות שעמדו במבחן הדורות. ותסתכלו את עם ישראל, מה מחזיק את עם ישראל, מה גורם לנו להישאר לנצח נצחים חזקים ואיתנים אל מול כל הרוחות המנשבות בעולם? קיום התורה והמצוות. כל האימפריות שסביבנו קמו ונפלו, קמו ונפלו. למה? כי הם נבנו לא על הבסיס של התורה והמצוות. אנחנו בנו אהוביו של הקדוש הקדוש ברוך הוא, חזקים, איתנים, ונשאר לנצח נצחים. בזכות מה? בזכות התורה והמצוות. מי שרוצה לנסות דרך אחרת, שיעשה מה שהוא רוצה. אתם תקיימו את הבית שלכם רק על פי התורה והמצוות, ויהיה לכם בניין עד עד. יהי רצון שנזכה לבניין עד עד. אמן ואמן.